האלה. עכשיו אני רוצה לחוד לכם חידה, אני רוצה להציג לכם את המרואיין הבא שלנו, אבל קודם כל שתראו אותו, ותנסו לנחש, צופים יקרים שלנו, אח של מי הוא שי. אז קחו לכם רגע. וזהו, ועכשיו אנחנו נאמר בוקר טוב לאחיו של השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר, ונאמר בוקר טוב לשי בן גביר. תודה שהגעת אלינו. בשמחה, תודה שהזמנת אותי. בשמחה. בוא נדבר על הפיל שבחדר, וזה לא אחיך. זה שאחיך אדם דתי, נכון? חזר בתשובה. אתם שני אחים בלבד, אתה חילוני לחלוטין. אני חילוני מסורתי. חילוני מסורתי. אתם ככה צמודים, אני יודעת. נכון. ככה, נכון? חצי תאומים. לא נפרדים. איך זה להיות האח של איתמר בן גביר? זה אירוע. זה אח שהוא לא... תראי, בואי נגיד שאני האח שלו לא ממתי שהוא נבחר לכנסת. כן. אני אחיו... הוא מה שנקרא, הוא גאווה שלי, הוא גאווה, אני גאה בו, אני תומך בו, אני מאמין בכל מה שהוא עושה בדרך שלו. בדרך הפוליטית או בסגנון? גם בסגנון ובדרך, גם הסגנון שלו התעדן עם השנים, אם תשימו לב, זה לא איתמר שכל הזמן מנסים להציג אותו בחדשות וברוח החברתית שהוא איתמר הקיצוני ואיתמר הפשיסט. הוא התעדן עם השנים, כי הוא הבין את הפוזיציה שלו, גם בפוליטיקה. אני חושב שהוא... זה אחרי עידון? מה זה אחרי עידון? תקשיב, את רואה אותו היום לפעמים בפוליטיקה, אתה רואה אותו לפעמים בוויכוחים הפוליטיים, שהוא לא מוותר, הוא אומר את העמדה שלו, אבל אולי לא כמו שהוא... הוא התעדן בסגנון, עם זה אני מסכימה איתך לחלוטין. בוודאי, הוא התעדן בסגנון, אבל עדיין המסר שהוא מעביר, אחד הדברים שבאמת מאפיינים אותו זה שפיו וליבו שווים לאורך כל השנים, מגיל קטן כשהוא התחיל את זה, כשהוא היה עורך דין, וגם עכשיו כשהוא נכנס לפוליטיקה, פיו וליבו שווים. אנשים לא יכולים להגיד, זה לא איתמר שהשתנה. כי איתמר הוא דדיקייט למה שהוא מאמין, ולמה שהוא עושה, ובדרך שלו, וכן, אבל אתם מאוד שונים בסגנון שלכם. שי, אותך אני מכירה כמה שנים טובות. הכרנו גילוי נאות במסדרונות הכנסת, וניגשת אליי והצגת את עצמך, ואני מודה שלא האמנתי לך. אמרתי, פונה אליי הבחור החילוני הזה, נכון, איש נדל"ן. אם אינני טועה, הוא מספר לי, אני אח של איתמר בן גביר, אמרתי, אוי, כל יום בכנסת, כל הזמן אנשים... נכון, זה היה... ישבנו ודיברנו, ואני מוכרחה להודות שממש הופתעתי, כי נכון שיש ביניכם דמיון רציני, אבל יש ביניכם הרבה שוני. איך נראית אצלכם ארוחת שישי? תראי, אני כרגע הוא גר בחברון, אני גר ברחובות. אז אתם לא נפגשים לארוחות שישי? לא, נפגשים. אני לפעמים מדי פעם, סך הכל יש לי 6 אחיינים שיש להם דוד אחד שרוצים לראות את דוד שי, אבל אני לא בא משבוע לשבוע. אבל ארוחת השישי אצל איתמר זה סעודת מלכים וזה הכנסת אורחים. אבל אתם רבים ביניכם, אני נגיד זה לא ארוחת שישי אם אני לא רבה עם כולם. אבל באתי לדבר גם על עוד דברים אחרים, כאילו... רגע, אנחנו נדבר גם וגם וגם. אז הנה, אז ניקח את זה אליך לשי. מה אתה מייעץ לו? כי זה בעצם הדברים שאתה חושב כשי, אנחנו יודעים שבני המשפחה מאוד משפיעים על פוליטיקאים. נכון, אבל אני לא מייעץ לו ברמה של יועץ, אלא אנחנו מדברים כאחים. מה אני חושב על דברים שהוא עושה, על הפרגון, על דברים שאני חושב שהוא טועה, אבל זה לא ברמה של... אני אומר את הדעה שלי, אוקיי? לפעמים אני רואה דברים מזווית אחרת, אוקיי? אבל עדיין... הוא שומע אותי, הוא מקשיב לי, סך הכל אנחנו אחים. ומה למשל, נגיד? כי יש הרבה ביקורת על ההתנהלות שלו. יש הרבה ביקורת, תראי, יש הרבה ביקורת. אם את שואלת אותי, מהרגע שהוא נבחר, לא יכלו לבלוע את הגלולה הזאת שנקראת איתמר בן גביר. מי זה לא יכלו? המערכת הפוליטית, השמאל, החברה בכלל, כשהתחילה הרפורמה המשפטית, ורואים שם שבן גביר נמצא, לא משנה מה הוא עושה, זה בן גביר הפשיסט, בן גביר כהנא, בן גביר שרק מטרפד את עסקת החטופים, בן גביר שפוגע בביטחון המדינה. אבל אתה לא חושב שיש רגעים שהוא מביא את זה על עצמו, אתה בתור אחיו לא אומר לו לפעמים, הגזמת, אולי קצת הלכת, על הכל אתם מסכימים, על הכל. זה לא שהכל אנחנו מסכימים, אבל אני אומר עוד פעם, אני יכול להגיד שלפעמים כשהוא מדבר איתי בנושאים מסוימים, אז אני אומר, וואלה, כל הכבוד שעשית ככה, אבל גם לדעתי אולי היית עושה את זה אחרת. יש לך דוגמה? זה לא משנה, לא עולה לי עכשיו איזשהו משהו ספציפי, אבל עוד פעם, אני אומר, זה שיחות חולין בינינו, כאילו, זה שיחות של אחים, אוקיי? לא ברמה של ייעוץ אסטרטגי פוליטי. אבל אני אומר עוד פעם, המערכת הזאת ניסתה לשים לו מ-day one, אתה יודע, בדרך כלל אומרים 100 ימי חסד, הוא לא קיבל 100 שניות. גם בתקשורת לא מקבלים 100 ימי חסד, גם פסיכולוגים לא מקבלים 100 ימי חסד, גם בשב"כ לא מקבלים 100 ימי חסד. גם בתקשורת, שוב תקשורת, בוקר טוב לך, ליאור דיין שמצטרף אלינו. בפאנל הזה אין דקת חסד, אבל אתם נהדרים, אז איזה מזל. הר הבית. מה חשבת בעניין הזה? תראי, אני איש, אמרתי, חילוני מסורתי, הוא דתי.
אבל צריך להבין, כשאומרים הרבנים, רוב הרבנים, אסור לעלות להר הבית. אתם שוכחים שיש לנו גם את הרב שלנו, הרב דוב ליאור, והכי מתייעץ איתו בכל דבר. ואם הוא חושב שכן צריך לעלות, וכן צריך להראות, תראי, אנחנו איבדנו את הריבונות שלנו. רגע, בהרבה מקומות. שי, הייתה פה מומחית לשפת גוף, לפני כמה דקות. נו, מה והיא היא אמרה שכשמסתכלים למטה, או עוצמים עיניים, אז לא כל כך מאמינים במה שאומרים. אני מבינה את הרצון לגונן על האח, על הכיפאק, גם אני הייתי מגוננת. אני לא מגונן עליו, אבל אני אומר... אבל אתה מאמין בזה ב100%? שאלת אותי, מה זה ב100%? אני לא בא מנקודה של איש דתי, שזה בעיניו, את יודעת, חשוב לי בית המקדש, וחשוב לי שיקום בית שלישי, וחשוב, הכל. אבל את שואלת אותי מבחינת, את יודעת, כאזרח, אוקיי? בוודאי שאני חושב שאנחנו צריכים להראות ריבונות ומשילות בכל מקום. אנחנו איבדנו את המשילות שלנו ואת הריבונות שלנו. הרי אומרים לנו, עושים פרובוקציה. על כל דבר אפשר להגיד פרובוקציה. כל מה שאת יודעת, ובמיוחד שזה נוגע לאחי, על כל דבר אומרים פרובוקציה. הוא עושה את זה בשביל פרובוקציה. אז עוד פעם, אני אומר, אם הוא עשה את הדבר הזה והוא כן מאמין שצריך להיות שם, אני איתו. אבל עוד פעם, לא מסתכל מעין של איש דתי ברמה שלו, דתי, אלא חילוני מסורתי. עכשיו אני רוצה רגע להכיר את שי בן גביר האזרח. מה דעתך על עסקת חטופים? איפה אתה במקום הזה? תראי, יש לי הרבה מה להגיד על הנושא הזה. אז תגיד. יש לנו בעיה. אנחנו לא הבנו, בכלל, כל הנושא של ההחלה הזאת של הטרור, עסקת החטופים והנושא של החטופים הפך להיות מזמן משהו פוליטי. זה לא הפך להיות משהו לאומי שמאחד. שנייה, אבל לפני פוליטי או לא פוליטי, אנחנו ראינו מה בית המשפט אמר השבוע. החטופים צריכים לחזור. אני אגיע לזה. לא, אבל אנחנו בטלוויזיה וזמננו גם קצר, אני נורא רוצה למשוך את האנשים כדי שידעו מה אתה חושב. שי בן גביר, האם צריך לסגור עסקת חטופים? בכל מחיר שהוא. אני לא חושב תראי, צריך להביא אותם בכמה שיותר מהר היום ועכשיו. חובתנו המוסרית, זה ברור. חובתנו המוסרית, וכבר עשינו את זה בעבר, שחררנו אלפי מחבלים בשביל חייל אחד אפילו, אבל אני אומר עוד פעם, אתם צריכים להבין דבר אחד, יש לנו לוחמים כרגע בעזה, יש מלחמה בעזה. אני חושב שלראש הממשלה שמים כל הזמן מקלות בגלגלים והאשימו אותו, תראי לאיזה רמות הגיעו שמאשימים את ביבי, קוראים לקבינט שלו לפיד, שזה בושה וחרפה, שהוא עוד מעצמל שלטון, הוא יו"ר אופוזיציה, וקורא לו קבינט המוות. ואנשים קוראים, ראיתי איזושהי הפגנה שאיזה פעיל שמאל קרא, לא זוכר את השם שלו, ביבי רוצח, ביבי תכנן את השביעי באוקטובר. כן, אבל אתה לא מבין, אבל תראה, את המתריסים אנחנו מכירים, אבל אנשים שמבקרים, רגע שי, והילדים שלהם בעזה, ונלחמים על האוויר שנוכל, מסכנים את חייהם כדי שאנחנו נוכל להמשיך לנשום את האוויר של המדינה שלנו, אתה מבין? אני רוצה את העסקה הזאת וצריך אותה עכשיו, אבל במצב שאנחנו לא באים מנקודה של חולשה. מה זאת אומרת? אנחנו יכולים עוד פעם, צריך לגמור את המלחמה, צריך לנצח את החמאס, צריך להשתלט על שטחים. אחד הדברים שלא מבינים אולי באסטרטגיה, סינואר לא רוצה עסקה, הוא לא רוצה בשום פנים ואופן, הוא רוצה אדמה, הוא רוצה את השטחים, הוא רוצה שנצא מפילדלפי, הוא רוצה שנצא מנצרים, הוא רוצה שנפסיק את המלחמה. איפה אותם הלוחמים הקדושים שלנו, והלוחמות הקדושים שלנו, והמפקדים הקדושים שלנו שנלחמים עכשיו ונמצאים שם? איפה הנופלים הקדושים שנפלו על קידוש השם? צריך לקחת את זה בחשבון. אני אומר עסקה עכשיו, אבל צריך לבוא מנקודה של חוזק, לא מנקודה של לתת ולתת. ועוד פעם אני אומר, חשוב שיהיו בבית היום ועכשיו, בחזרה, כל היקירים. שי בן גביר, אז אתה אח של איתמר בן גביר, אבל יש לנו פה את הנכד של ליאור בוקר טוב. כן, הנה, אנחנו ישר במהדורת הבוקר. אתם רוצים לדבר, להחליף רשמים, יש לך משהו לשאול אותו? הצטלמתם ביחד מאחורי הקלעים? חמודים, חמודים. אחד כאילו קשור להר הבית, השני קשור למי שניסה להוריד אותו. לאט לאט, נכון? מה זה להוריד אותו? לא, אני הולך, עצור, לא נתחיל ככה על הבוקר. כן, רגע, יש שאלה... כן, בבקשה, נתתי לך להתערב. לי יש שתי עיניים, נתחיל מזה, ולא עין אחת, זה כבר יתרון במשפחה שלנו. גם הומור, גם משפחת בן גביר מצחיקה מאחורי הקלעים, אנשים לא יודעים עד כמה, נכון? זה את תגידי, את תעידי. אני מעידה, כן. כן, מה על הפרק, דניאל? מה על הפרק? יש לך משהו לשאול את שי? דווקא מהמקום שלך, של ההיכרות המשפחתית, של הלחץ המשפחתי הרבה פעמים, של להיות בן משפחה של? כמה שואלים אותך איך זה להיות האח של בן גביר? זאת השאלה. עד כמה זה נורא? בוא נגיד כל היום אתה מסתובב עם זה? אני מסתובב, אבל אני יכול להגיד לך שכל מקום שאני הולך ושומעים את השם בן גביר, אפילו סתם אני הולך עכשיו לשטוף את הרכב, או אני הולך לאיזה בנק, היא אומרת לי שי בן גביר, הפקידה, זאת אומרת לי, אתה בן גביר של בן גביר?
אני אומר, כן, אחי. לפעמים אתה אומר, לא? אתה מרגיש שזה יותר טוב או יותר רע? נגיד, אם אני הולך לרשות הארכיאולוגיה, זה פחות טוב. אם אני הולך, אבל נגיד, למכון בוא נסכם את זה במילה אחת. לאורתופדיה אומרים יותר. בוא נסכם את זה במילה אחת. איפה שישאלו אותי תמיד, בן גביר, אתה קשור אליו, זה אח שלי בנפש, אני גאה בו, לא, אתה מקבל לפעמים, יש תגובות קיצוניות? מה זה קבוצות קיצוניות? מה זה קבוצות קיצוניות? לפעמים אני מדבר עם מישהו ואתה רואה פתאום מתעקמים לו הפנים. אבל מה לעשות, אני לא רובינשטיין, אני בן גביר, ואני גאה בבן גביר 24/7, איפה שלא יהיה, whatever. ולכן אני אומר, כשיש לך אח וזה משפחה, ברור, השם שלי אוטומטית מלא, אפילו סתם, כשהייתי פה בדרך כשדיברתי עם בטלפון פה להגיע לפה, אז אומרים בן גביר, בן גביר, בן גביר, בן גביר, בן גביר, כן, אין מה לעשות. הפכתם למותג. יש בן גביר אחד בארץ, אז אין מה לעשות. זה תמיד, אין עוד בן גביר בארץ. אגב, אתם יודעים מי יש עוד אחד בארץ? פעם פשוט עשיתי כתבה עם שמות של פוליטיקאים. לקחתי, זה היה בזמנו אורלי לוי, יש אלפי כאלה בארץ, והרבה שמות בולטים. מי יש אחד בארץ? ביבי נתניהו, יש אחד, זה לא... כן, אחד בלבד. יש ילד שקראו לו ביבי. נכון, אבל זה היה... על מה המחלוקות הכי עיקריות בינך לבין אחיך? זאת אומרת, על מה אתם רבים? בוא נגיד לך שאנחנו כמעט לא רבים. למה אתה לא בונה את הבית כנסת על הר הבית סוף סוף? תבנה כבר. אתם יכולים להיות ציניים. הנה, זה חלק בדיוק מהציניות שמדברים עליו, רוצה לבנות בית כנסת, ורוצה לעשות מלחמת עולם שלישית. אני חוזר ואומר, אנחנו לא רבים ברמה של, תראה, אני בקושי גם רואה אותו. אני אגיד לך את האמת, יש לפעמים חודשיים אני לא מדבר איתו, חודש. בטלפון כן, אבל אני לא רואה אותו. אני לא רואה אותו, הוא עובד 24/7. הבן אדם הזה אפילו יושן בלשכה ולא חוזר הביתה מרוב שהוא דדיקייט לעבודה שלו. אז אני אומר, ברמה שלי ושל אחי בהתנהלות, זה יחסים של אח, מה שלומך, מה נשמע, מה אתה צריך, הכל בסדר, אני מפרגן לך פה, בזה זה נגמר. האם אתם מדברים על עצם זה שהוא נוסק והמנדטים הרבים שיש לו? בוודאי. כן, אוקיי. האם אתם מדברים על האופציה שדווקא לא יתאים בחירות עכשיו? אני לא חושב, כי אני חושב שהקהל שלנו הוא קהל שהוא ברזל והוא בסיס, ואנשים, אני יכול להגיד לך שמאוד מאוד מאוד, אנשים שגם היו קצת, אתה יודע, בקצת השמאל מרכז, ופתאום מצביעים בן גביר, כי אחי עשה גם המון דברים מעבר לדעות שלו, בתור שר. בתור שר, הוא עשה שינויים, הוא הקים 700 כיתות כוננות, הוא חילק מעל 160,000 נשקים לאזרחים שמצילים חיים. כי אתה יכול להגיד היום, וואלה, אמרו כל הזמן מיליציות של בן גביר, מיליציות של בן גביר. הבן אדם הזה, כשיש לך היום נשק ויש פיגוע, ואתה רואה שאין שוטר באותו רגע, ואזרח בא ומציל חיים, תודה רבה לשר שחילק את הנשק הזה, והציל חיים. אז גם על זה מתרעמים. זאת אומרת, אני יכול להגיד לך שברמה של העבודה שלו, אין לו פרגון, אבל צריך להסתכל על המהות שלו, מה הוא עושה בתור שר ואיזה הישגים הוא הביא, כי יודעים רק לתקוף אותו. אם לפיד קורא לו תומך טרור, אז לאן הגענו? אני רוצה להגיד רק משפט אחד. רק לסיום, בבקשה, יוסי. בלי ציניות, באמת. תראה, בן גביר מצופה ממנו, משר בכיר במדינת ישראל, לא להבעיר מדורות שהוא לא צריך לכבות אותם. זה אני לא מסכים. והוא מומחה, אוקיי, תן לי משפט אחד. הוא מומחה בהעברת מדורות. כשאתה בא ואומר, אני רוצה להקים בית כנסת בהר הבית, אתה מייצר זירה מול כל המוסלמים בעולם. אתה רוצה עכשיו שהמוסלמי האינדונזי יהיה נגדך. אני אענה לך על זה. כן, לענות ואז אנחנו... נפרדים. כן, נפרדים להיום, שי. אוקיי. רק להיום. השימוש שלך במילה מבעיר מדורות, זה בדיוק היה גם אם לא היה בית כנסת, גם לפני זה קראו גם לפני זה הבעיר מדורות, כן. אז זה בדיוק העניין. לא יודעים לבוא להסתכל. אני לא ראיתי שדיברו משהו על מחמוד עבאס, שמייצג את התנועה האסלאמית, שמשהו הפעילות לא, שבכנסים של ראאד סלאח בצפון, מדברים על השמדת ישראל, לא להכיר. מישהו אמר פרובוקציה, מישהו אמר, גם כשצעדנו ועשינו כל מה שאנחנו עושים, וכל מה שאחי עושה זה לשמור על ארץ ישראל, תורת ישראל ועם ישראל. וכן, הוא עושה את זה במעשים, הוא עושה את זה באמרות, כי זה מה שמנחה אותו וזה מה שחשוב לו, ולזה הוא מה שנקרא... שי בן גביר, קודם כל שמחנו לפגוש אותך הבוקר. תמיד מעניין לשמוע על הקשר המשפחתי, אבל תמיד מעניין להכיר עוד אנשים במקום הזה. אז תודה רבה, ואני מקווה מאוד שזה לא הפעם האחרונה שנראה אותך. אתה תוזמן שוב, והנה, זה מוקלט. שי בן גביר, אחיו של השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר. תודה רבה לך. תודה רבה לך. יפה.